פנים לכיוון ההתקדמות, בין בשמאל, בת בימין, צ'צ'ה, אחת אצבעות, צ'צ'ה, אחת אצבעות. מחליפים מקומות עם הבת, מתיחה, 2, 3, 4, ומכאן אנחנו עושים משקל, חצי, סיבוב, 4, אנחנו פנים נגד הכיוון, ועושים בדיוק את אותו חלק, צ'צ'ה, אחת אצבעות, צ'צ'ה, אחת אצבעות, החלף, 2, 3, 4, משקל, חצי, סיבוב, פעם שנייה, אנחנו מסיימים כשגב למרכז מעגל. ממשיכים, עולים ברגל שמאל, בין רגל ימין בת, עלה, לאחור ולפנים, מתקרבים ומתרחקים. כורכים, 2, 3, 4, משחררים, 2, וסיימנו פנים לכיוון ההתקדמות. מכאן אנחנו מוסיפים משקל, משקל, סיבוב, 3, 4, מסיימים פנים לכיוון ההתקדמות, ועוד שני סיכולים, סקל, סקל. כל החלק נראה ככה, עלה, לאחור ולפנים, מתקדמים, 1, 2, 3, 4, שחרר את הבת, משקל, סיבוב, 3, 4, סקל, סקל. מכאן ממשיכים, בין בשמאל, בת בימין, משקל וצ'ה, צ'ה, צ'ה, משקל, משקל מאחורי גב הבת. עושים חצי סיבוב, מסיים פנים נגד כיוון ההתקדמות, חצי סיבוב, סקל מאחור, סקל לפנים. חוזרים, תח, סקל, צ'ה, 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 מסיימים שוב פנים מול פנים עם הבת. ממשיכים, בין בשמאל, בת בימין, צ'ה, צ'ה, סקל, סקל, צ'ה, צ'ה, סקל, סקל. מכאן מתיחה, בין עובר צ'ה, צ'ה, לפני הבת, מתיחה, חוזר לאחרי הבת. כאן יש קטע מעבר אחד שחוזר רק פעם אחת בריקוד, כפיפה, סיבוב, 2, 3, 4, ובעצם כל הריקוד מתחיל עוד פעם. בחלק השני, פזמון חוזר פעמיים. לפעמים זו האמת, לא נשאר לי מה לתת, מחפש עוד רסיסים של היגיון. איך מולך תמיד נשבר, מאבד את המחר, איך הבטחת לי שיהיה אצלך ראשון. כבר שנים איני צוחק, מתקרב ומתרחק, מה יהיה בסוף, אין איש יודע. שוב אני על סף בדרך, מתחנן למבטך, לא הצלחתי לאהוב אחת אחרת. הסודות הפכו גלויים, הלילות רדפו ימים, כשעולה האור רק את נשארת. לפעמים זה הטירוף שהופך אותי חסוך, מבקש עוד רגעים של מחשבה. כל הקיץ שמיטה, שני זרים אותה מיטה, איך טעיתי כשזייפתי אהבה. כבר שנים איני צוחק, מתקרב ומתרחק, מה יהיה בסוף אין איש יודע. שוב אני על סף בדרך, מתחנן למבטך, לא הצלחתי לאהוב אחת אחרת. הסודות הפכו גלויים, הלילות רדפו ימים, כשעולה האור רק את נשארת. שוב אני על סף בדרך, מתחנן למבטך, לא הצלחתי לאהוב אחת אחרת. הסודות הפכו גלויים, הלילות רדפו ימים, כשעולה האור.